משה פרומין נולד בפולין ועלה ארצה בשנת 1948 יחד עם אמו, הישר לכפר הנוער הדסים. לימים הוא חזר לשם כמורה. שם גם הכיר את רעייתו פנינה. לאחר הצבא הוא למד בסמינר למורים בתל אביב ובאוניברסיטת חיפה, שם קיבל תואר BA בחינוך ואומנות. כיום הוא בעל תואר שני באומנות. משה השתתף בפרויקט מטעם המוזיאון למוזיקה בחיפה ועסק בשחזור כלי נגינה עתיקים על פי ממצאים ארכיאולוגיים. כלי נגינה זה נושא שאני עוסק בו הרבה מאוד שנים. כלי נגינה מחומרים שונים, כמו כלי נגינה מחומרי טבע, שזה דלאות ובמבוקים וחזרן. כלי נגינה בשימוש חוזר בחומרים, זאת אומרת, אני לוקח למשל בקבוק של קוקה קולה או כל חברה אחרת והופך אותו לנבל. ונכנסתי לנושא הזה של כלי הנגינה מהארכיאולוגיה, לפי ממצאים ארכיאולוגיים, זה שאב אותי פנימה. מאחר אנחנו בבית שומרי מסורת, וגם קצת מתולדות העם היהודי דברים שלא כל כך ידועים, בעיקר הנושא של הנגינה וסוג המוזיקה וכל הדברים שהם עלומים עד היום. אין ממצאים איזה סוג מוזיקה היה, אין ממצאים איך מתחו את המיתרים. החלטתי להתמודד עם האתגר הזה. וכל פעם בניתי עוד כלי ועוד כלי ועוד ממצא ארכיאולוגי ועוד פתרון של בעיה ועוד איזשהו רמז שגיליתי במקום זה או אחר. וככה לאט לאט זה הפך כמעט העיסוק העיקרי שלי בפיסול. חוץ מהפיסול האחר שאני עוסק בו זה פיסול בעץ, שזה בעצם אהבת חיי הראשונה, מפה התחלתי. אבל זה נושא ספציפי, אגף אחד בכל העיסוק שלי באומנות, בפיסול ובצילום. את ההכרה הבינלאומית הוא קיבל כאשר הוזמן בשנת 2005 להציג את עבודותיו בפסטיבל הבינלאומי ה-20 למוזיקה במלבורן, אוסטרליה. במסגרת הפסטיבל, קים קיונו חיבר מוזיקה על פי פסוקים ותפילות מהתנ"ך, במיוחד לכלי הנגינה שמשה ייצר. הכלים מחולקים לשני אגפים. האחד זה כלים שיש ממצאים ארכיאולוגיים. אם זה על מטבעות, מתקופת בר כוכבא יש הרבה מאוד מטבעות שמופיעים בהם כלי נגינה. לא רק כלי נגינה, אבל גם כלי נגינה. יש חרסים, יש ציורי קיר, יש כל מיני ממצאים. כלים עצמם אין. האגף השני של הכלים הם כלים שמוזכרים בתנ"ך, אבל אין להם ממצאים ארכיאולוגיים. כמו גיטית, כמו צלצל, כמו פעמוני זהב, כמו עוגב. הלכתי לבדואים, שהם, המסורת שלהם היא בערך בת 2000 שנה. למדתי מהם איך הם מותחים את המיתרים של הכלים, שייתכן והם דומים לכלים שהיו לפני 2000 שנה. אוכלוסייה נוספת שבאה לארץ, באה לישראל מאתיופיה, עולים חדשים מאתיופיה, שגם שם המסורת שהם יהודים של מסורת של אלפי שנים, וגם מהם למדתי איך הם מותחים את המיתרים. ושם יש כמה דברים שאימתתי, שאומנם עשיתי לפי ממצאים שנראה לי שכך, וגם הם עושים כך. לקראת הפרויקט שאני הולך לערוך במוזיאון ארצות המקרא בירושלים, העמקתי את החקירה בכל הנושא הזה של מתיחת מיתרים ומבנה הכלים וכל אותם דברים. ומאחר ואני עושה גם בצילום, ניצלתי את הידע שלי בצילום, וצילמתי את הממצא הארכיאולוגי שהוא מאוד קטן, לפעמים מטבע, לפעמים תבליט קיר או משהו כזה, והגדלתי את זה לגודל כמעט 1:1, לפעמים יותר גדול. ומזה הסקתי מסקנות לגבי מתיחת המיתרים. בימים הזדמנה למשה האפשרות להציג את יכולתו דווקא ברחוב שבו הוא גר בקריית ביאליק. הכל התחיל מרעיון בעיריית קריית ביאליק לבנות כיכרות מוזיקליים ולשדרג את רחוב גאולה בצור שלום, לבנות בה 3 כיכרות ולהציב בהן פסלים ענקיים של כלי נגינה עתיקים. משה זכה במכרז ואנוכי ליוויתי את כל התהליך במשך כשנה, מן השלבים הראשונים ועד להעמדת הפסלים ברחוב וטקס סיום הפרויקט בנוכחות שר התחבורה. 3 פסלים נבחרו מתוך המבחר הגדול של כלי הנגינה שמשה מפסל, הונחו על דגם הרחוב ויצאנו לדרך.
קודם כל, יש להגדיל את הדגם לגודל 1:1, כלומר 3 מטר גובה. לשם כך מעבירים ציור שנעשה על נייר לדיקט, את הדיקט מצפים בפוליאוריתן מוקצף ומלטשים. מתקבל פסל תלת מימדי בגודל 1:1. מרגע זה והלאה, הפסל מועבר לבית היציקה, ותפקידו של הפסל רק ללוות את התהליך. בבית היציקה הפסל נחתך לחלקים קטנים, כל חלק מצופה בגבס, נחצה ל2 וכך מתקבל הנגטיב של החלק. הנבל חתוך ל10, 12 ו14 חלקים, ולאחר מכן מרתחים אותם ביחד ליחידה אחת, עושים את הליטוש, מקבלים את הסליק גמור, ואז עושים את הפטינה, את הציפוי של הצבע הסופי שהוא צריך לקבל. השלב הבא, כל נגטיב מצופה ציפוי של שעווה מבפנים בעובי של 5 מילימטר. השעווה מתגבשת, מוצאת מן הגבס ועוברת שוב ליטוש. כרגע יש לנו את הפסל בגודל טבעי מחולק לחלקים אך עשוי שעווה. את פסל השעווה טובלים בקרמיקה נוזלית שמצפה את השעווה מבפנים ומבחוץ. מכניסים לתנור שריפה בטמפרטורה של 1000 מעלות, השעווה נמסה ונוזלת החוצה ונוצר חלל במקומה. את החלל הזה, בעובי 5 מילימטר, ממלאים בברונזה מותכת ב-1200 מעלות. בסוף התהליך מתקבלים חלקי פסל עשויים ברונזה, ומה שנותר לעשות זה להלחים אותם חזרה לפסל השלם, לצבוע בפטינה ולהעמיד בכיכר. כל המלאכה הזו ארכה כשנה. הצבע של הפסל נקרא פטינה. והפטינה היא תחמוצת של כל מיני חומרים. אם רוצים למשל חום, אז זה תחמוצת הברזל. אם רוצים ירוק, זה תחמוצת הנחושת. וככה לכל צבע יש את התחמוצת שלו, מחממים את הברונזה ומטביעים את התחמוצת לתוך הברונזה. ואחרי זה עושים פוליש. זו בוודאי הרגשה נפלאה וגאווה גדולה לצעוד לאורך הרחוב בו אתה גר ולראות בכל פעם את פסלי הענק שיצרת. תחום נוסף שגם הוא קשור למוזיקה הוא תחום ריקודי העם. ריקודי העם התחלתי מגיל 12 בעצם, כי הייתי גם בלהקה ייצוגית של מחול וגם בריקודי עם. ולאחר מכן עשיתי קורס מדריכים בבית לסין בתל אביב, עם מייסדי ריקודי העם בארץ כמו רבקה שטורמן ומרגלית עובד ורן אלדמה, כל בחירי העוסקים בריקודי העם. בסוף שנת 2006 משה פתח גלריה במוצגות עבודותיו בבית אמו המנוחה, ובכך סגר עם המעגל. עכשיו ערכתי תערוכה של כלי הנגינה וצילום של הפרויקט של עידן רייכל, שגם שם הוא משתמש בכלים שונים אחרים, בעיקר הודיים.
לנגינה, חוץ מהכלים המודרניים שהוא משתמש. והשילוב הזה של התערוכה קראתי עידנים, העידן העתיק ועידן רייכל. שני הדברים ביחד יצרו לי את התערוכה של חנוכת הגלריה הזאת בעצם שאנחנו יושבים בה, של גלריה שהיא בעצם לזכרה של אמא שלי, שזאת הייתה הדירה שלה, ועל שמה עשיתי את הגלריה בדירה. אחד הנושאים שאני עוסק בהם זה שילוב של עץ ופרספקס. שעד כמה שאני בדקתי בתולדות אמנות, אני כנראה הראשון בתולדות האמנות שעשה את השילוב הזה. אחד הפסלים שלי, שהוא שילוב של עץ ופרספקס, לקחתי והפכתי אותו כדגם של המצבה של אמא שלי שנפטרה לפני 4 שנים. לקחתי ועשיתי אותו משני סוגי שיש, שיש אחד חלק, שיש אחד מחוספס. על חלק אחד מהשיש כתוב יהודית, שזה שמה של אמא, והחלק השני, ישראל, שזה אבא שלי, שהוא בעצם נספה בשואה, ואין לו יד ושם, מקום קברתו לא ידוע, אין לו יד ושם. ולכן בחרתי את הפסל הזה להפוך אותו למצבה, ובאותה הזדמנות נתתי גם יד ושם לאבא שלי. עד כמה שאני יודע, כמות כזאת של שחזורים אין בארץ בוודאי, ואני לא יודע עד כמה שיש בעולם כמות כזאת של כלים משוחזרים לפי ממצאים ארכיאולוגיים. לא, תודה לאל שאני לא צריך להתפרנס מזה. העיסוק הזה הוא רק למעני, לעצמי. כל מה שאני עושה הוא בכלל כדי שימצא חן בעיניי. אם זה גם מוצא חן בעיני אחרים, מצוין.